אוקיי חברים, אנחנו הולכים לעשות ארץ איתכם. אם אתם אומרים אותו מילה שאנחנו אומרים, נפסלתם, תגידו, כשאומרים נפלחתם בגבולות, בואו נתחיל. א', סטופ, סמר. ארץ בסמר. סינגפור. עיר בסמר. רגע, סינגפור זה? זה? כן. עיר בסמר. סביליה. חיה בסמר. סנאי. מה אחד? עכשיו דומם. סלון. סלון זה נחשב? לא, זה לא נחשב. ספה. מקצוע. ספר. ספר. מה נגיד? הוא אמר את זה שם מאחורי הקלעים. סתם, מה זה מאחורי הקלעים? מאחורי הכיסא. שם של בת ובן. שם של בת. שם של בת. בסמך. סופי זה בת. סוף. ביי. טוב, נתראה בשורט הבא ויאללה, ביי.